שלום לכולם. אחד הנקודות שעמדו במחלוקת החסידים והמתנגדים, בעיקר בתחילת תנועת החסידות, אבל גם קצת אחרי, זה השאלה של זמן תפילה. החסידים לא הקפידו, הרבה מגדולי החסידים וגדולי האדמו"רים, היו מתפללים אחרי שכבר עבר זמן התפילה. והמתנגדים עוד הקפידו על כך, שזה נוגד את ההלכה, הפסוקה בידינו. ואחת התשובות החסידיות הייתה, שהכנן המצווה היא חלק מהמצווה. תפילת שחרית זה לא רק עמידה של שחרית, זה גם קריאת שמע וברכותיה, פסוקת דזמרה, והכנות לפני, וההתבוננות, תפילה במקווה וכו'. ואת ההכנות הם מתחילים בזמן, אולי אפילו לפני הזמן. קמים מוקדם בבוקר, ומתחילים את כל ההכנות. בסופו של דבר, לתפילה עצמה, לעמידה, מגיעים מאוחר מאוד. אז זה כבר, מה בידם לעשות? אז אנחנו לא ניכנס לפולמוס החסידי המתנגדי הזה, אבל את הנקודה הזאת של חשיבות ההכנה למצווה צריך לדעת. אנחנו עכשיו בימים של התכוננות, של הכנה. יש צדדים שהמתקפה כבר החלה, אבל הכניסה הקרקעית עדיין לא הייתה. ויש הרבה מאוד הכנות ואימונים. ואדם עלול לחשוב שזה סוג של בזבוז, או זה לא מספיק גדול או משמעותי, או מחכים לדבר שיהיה. אבל גדולי החסידות לימדו אותנו שזה לא כך. וההכנה למצווה היא חלק מהמצווה בעצמה. אנחנו לא יודעים איך התפתחו הדברים, ואיך יהיו ומה יהיו, אבל כבר עכשיו, כל מי שמכין, כל מי שבא שטח כינוס, כל אחד במקום במקומו ומען הטוב ומתאמן, או מי שבבית ותומך בעורף, כל ההכנות האלה הם גם חלק מהמצוות הגדולות והעצומות של עזרת ישראל מיצר וכיבוש הארץ. ובעזרת השם, שנזכה בפועל לממש את המצוות האלה, וההכנה הגדולה תעצים גם את המצווה, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעדוף את כל אויבינו מפנינו.